זה נתון שאני חושב שיו"ר הוועדה, שאי אפשר לחיות איתו, שמי שפועל להרחבת היצע הדיור, סל השירותים שהוא יכול לתת לתושבים שלו כראש רשות, כאדם פוליטי. אני לא מבין למה מאשימים את הרשות. באמת, אני יושב פה, אני לא, לא, זה פשוט, אתה יודע מה, זה לא, לא, אני רוצה, אני רוצה, אני פשוט לא מבין, לא מבין. אני יושב פה, ואני חיים, עם כל הכבוד. אתה דווקא מבין. סליחה, אני יושב פה, אחרים לא מבינים. אני יושב פה, ואני כולי רותח. אתם יושבים ואתם מאשימים את הרשויות המקומיות במחירי הדיור, זה לא הגיוני. אדוני היו"ר, זה לא הגיוני. לא, המדינה שמה עשתה את מה שעושה עכשיו כל השנים. אלי. נכון, אתה צודק. המדינה שמה שהיא לא עשתה עד עכשיו את מה שהיא פעם עשתה. חבר הכנסת פינדרוס. אני מסכים איתך. חבר הכנסת פינדרוס, אני מבקש לאפשר להם להציג את זה. אין לי בעיה לאפשר. לא, הם מצביעים, אתה מצביע. בסדר, אבל יש פה משהו שזה מרתיח אותי. בסדר, מרתיח, מה אפשר לעשות? מרתיח שזה לא נעשה עד עכשיו, אלי. אז חבר הכנסת פינדרוס, הם יציגו את התוכנית וכולם ישמעו. וכל אחד יביע את דעתו. קשה לי להתאפק. בבקשה.